ירשמו חינם לערוץ שלי, לחצו גם על תמונת הפעמון ובכל פעם תקבלו מתכון. מטבח בקלי קלות ליקרביץ מציג קשרות לפסח חמות במחבת, קציצות ירק נהדרות או בתיגון או באפייה לבחירתכם, ויש לכם קציצות שהן פרווה וצמחוניות מאוד טעימות ומפנקות לכל המשפחה שכל אחד יכול להכין בקלי קלות. אני ליקרביץ ממטבח בקלי קלות, כנסו לקישור וגם אתם תוכלו להכין שפע מתכונים טעימים ומפנקים והכל כמובן בקלי קלות. קישור לסרטון ההדרכה נמצא מתחת הפוסט. כנסו נסו ותהנו בתיאבון. ברוכים הבאים שוב למטבח בקלי קלות, אני ליקרביץ, והיום אני רוצה להכין ככה קציצות, אפשר לעשות מזה לביבה אחת ענקית על הגז במחבת כשרה לפסח של ירקות. אז כך, יש לי תפוח אדמה אחד לא מבושל, קילפתי, גזר אחד, בצל אפשר גם יותר גדול, צרור עלים של פטרוזיליה ושמיר, תכינו כמה שאתם רוצים. יש לי גם חצילים שהכנתי, ככה נשארו לי, אז אני גם אכניס אותם לתוך הקציצות. אז מה שעושים כעת, את תפוחי האדמה ואת הגזר אני מגרדת על מגרדת גסה, אוקיי? וגם את תפוחי האדמה. אוקיי, אז לגרד, ואחר כך אנחנו נמשיך איתם. אני אסיים איתם אחר כך. אוקיי. בצל. אני קוצצת את הבצל ממש לקוביות דקות מאוד. פטרוזיליה ושמיר, אז גם אני קוצצת דק, דק מאוד, גם עם הענפים. אתם רואים את הענפים? אפשר עם הענפים, כל הטעם נמצא בענפים, אז לא זורקים, מנקים. רואים שהכל בסדר עם הפטרוזיליה והשמיר. ישרתי במים של מלח כדי שאם יש חרקים אני אוציא אותם אחר כך. אוקיי, נסיים עם זה אחר כך. חציל אני אחתוך לקוביות. ככה קטנות. אתם לא חייבים להוסיף את החצילים אליכם. אפשר רק מהבצל, גזר, תפוחי אדמה. אם יש לכם קישור מעולה. אז ככה נסיים עם כל הירקות, ואנחנו מיד ממשיכים. סיימנו לחתוך הכל, אני אקח לי קערה, קערת ערבוב, ואני שמה בזהירות הכל. מי שלא רוצה כמות כזאת גדולה, אז שיכין חצי כמות. הכל בסדר, אוקיי? יש לי גם כאן את התפוחי אדמה שגרדנו, אני גם מוסיפה, לא לוותר על שום דבר מהירקות. עכשיו אני צריכה להוסיף ככה מלח, אני אלך כאן על ככפית. או לפי טעמכם האישי. אפשר שאין שום קטושה. פלפל שחור או לבן. מעט. מעט של קורקום. אם יש עוד תבלין שקשר לכם, אתם יכולים להוסיף פפריקה חריפה מעט. עוד אני אוסיף שמן זית, כף,
שתיים. אפשר להכין את הקציצות האלה בתנור, ואז שמן הזית יתרום לכך שהקציצות לא יתייבשו. לאפות אותם ב-180 מעלות על נייר אפייה משומן, וגם למעלה, מעל הקציצות, לשים נייר אפייה, לאפות כ-20 דקות, 25. ביצים, כמה שנכנס. אחת. שתיים. שלוש. ארבע. בינתיים. ארבע. עוד אני אוסיף קמח מצה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. בינתיים, ואנחנו נראה אם חסר עוד, אנחנו מוסיפים. הכל לפי התחושה של הקציצה, איך היא ככה תרגיש לנו שהיא מוכנה ולא תתפורר לנו. אז אני אסיים כך לערבב. עכשיו אתם יכולים לטגן קציצה אחת, לראות שהכל בסדר, לא מתפרק לכם, וגם תתאמו שמספיק מלח, מספיק תבלינים יש כאן, ואם חסר אתם פשוט מוסיפים ומתגנים את שאר הקציצות, אוקיי? וכך לא מקלקלים עיסה שלמה שהיא פחות ככה טעימה לנו ולא תפלה. אני רואה שאני צריכה להוסיף כאן עוד ביצה. חמש. אז כפי שאמרתי, אם אתם רוצים פחות כמות להכין, תכינו פחות. אז אני מערבבת לי. אוקיי? אני רוצה אותה דביקה כזו. זהו, אז אני אסיים היטב לערבב ונמשיך. עכשיו אני מחממת מחבת על כל גז רגיל שיש לכם. רצוי מחבת טפלון אם יש לכם, וככה זה פחות נדבק. שמן קנולה או חמניות או שמן אגוזים. שמתי כאן כ2 מילימטר, וזאת העיסה שלנו, אתם רואים? ככה דביקי, כמו טיט כזאת. אני מחכה שהשמן חם, כדי שאני אוכל להכין ושזה לא ידבק לנו. כן, השמן יותר חם, אז ניקח לנו, ושהשמן לא יהיה יותר מדי חם, אחרת מה שקורה, בפנים הקציצה, הירקות יהיו עדיין חיים, אז להנמיך. ובחוץ יהיה לנו צבע, אבל בפנים כל הירקות עדיין לא עשויים כמו שצריך. אוקיי? אז כך להדק. תכינו איזה גודל שאתם רוצים. או כמובן, כפי שאמרתי, אפשר לאפות. Okay, יש לי כבר קציצות שמהר מאוד הם ככה תפסו צבע, אז זה לא הכי טוב כמו זו. אז הורדתי את הטמפרטורה של הגז, כי אני רוצה שגם בפנים זה יהיה מוכן. אני בכל אופן אנסה להפוך אותה בזהירות. גם זאת
אוקיי, אז הנמכתי את האש כדי שזה יותר יתאים לנו. אוקיי, אז כך, בוא נאמר 2.5 דקות מכל צד. ראיתם איזה קלי קלות? מה זה טעימות? תאכלו ליד סלט ירקות, כל מיני דברים טעימים, חמוצים, סלטים, מה שאתם אוהבים. ויש לכם יופי של קציצות מעולות, קציצות ירק, קשרות לפסח, ואפשר להכין אותם כל השנה, והכל טעים וכיפי. אוקיי? אז מי שעדיין לא נרשם לערוץ שלי, זה הזמן. תלחצו על קוביה, תירשם כמנוי, זה בחינם. וגם על תמונת הפעמו, זה גם בחינם. ובכל פעם שאני מעלה מתכון, אתם תקבלו את זה כהודעה. ויהיה לכם מה זה כיף, והכל בחינם, תראו איזה כיף לנו. כמה דברים טעימים ומפנקים לכל המשפחה. אני מסבירה ממש טוב, שתוכלו גם אתם להכין כמובן בקלי קלות. זה עוד קצת, ניתן לו את הזמן שלה. אז תודה רבה לכולכם, תשימו את זה על נייר סופג, לאחר שזה מתאגן, ויהיה לנו טעים, ומה זה טוב על הנשמה. אז תודה רבה, ונתראה בסרטון הבא. להתראות, ביי ביי. מטבח בקלי קלות ליקרביץ מציג, חמות במחבת כשרות לפסח. קציצות ירק מאוד טעימות וקלות להכנה ומפנקות לכל המשפחה, והכל כמובן בקלי קלות, או בטיגון או באפייה. אני ליקרביץ ממטבח בקלי קלות, כנסו לקישור וגם אתם תוכלו להכין שפע מתכונים טעימים ומפנקים, והכל כמובן בקלי קלות. קישור לסרטון ההדרכה נמצא מתחת הפוסט. כנסו, נסו ותהנו, בתיאבון.